תגיד, הנושא המדיני, אתה יודע, אנשים נוהגים ככה לברוח מהנושא הזה, וזה לא אופנתי, זה פשוט לא בונטון, והצהרת בנאום מדיני שנעשית במכללת אריאל, אם אני טועה, אמרת, רבותיי, אני לא אהיה בממשלה שתהיה תקועה עוד פעם בסוגיה הזאת. אבל הסוגיה הזאת היא לא תלויה רק בנו. ובואו נסתכל טיפה החוצה, נגיד, גם הם אשמים. גם הפלסטינים לא בדיוק גדושים. בעיקר הם אשמים. אוקיי, אז בעיקר הם אשמים. בעיקר הם אשמים. אז איך תכריח את ראש הממשלה להיות בממשלה ולנהל מסע ומתן כשהפרטנר לא מופיע לטנגו? תראה, זה שני דברים שונים. זה שבעיקר הם אשמים, תשמע, אם אחרי ההתנתקות הפלסטינים לא בנו בתי חולים ובתי ספר על חורבות גוש קטיף, אלא התחילו לראות קסמים, אז כולנו יודעים שאי אפשר לסמוך עליהם. ועל זה אמר עוד בזמנו יצחק רבין שחבל שאין לנו סכסוך עם הנורווגים. כי עם הנורווגים כבר היינו סוגרים עניין. יש לנו סכסוך עם הפלסטינים שהם לא איזה שוס גדול. אבל איתם הסכסוך. אין דרך אחרת. עכשיו, הסכסוך איתם בנוי, יש בתוכו הנתון היסודי שממנו אליו אסור להתכחש. בין הים לגבול המזרחי של מדינת ישראל חיים 3.3 מיליון פלסטינים. אם אנחנו לא נחזור לשולחן המסע ומתח, אנחנו מסכנים את הרוב היהודי בארץ ישראל. אבא שלי לא בא הנה מהגטו, בשביל לחיות במדינה דו-לאומית. הוא בא בשביל לחיות בארץ של היהודים, ואנחנו צריכים להיכנס למסע ומתן על בסיס העיקרון ששתי מדינות לשני עמים, שאותו נתניהו אמר בעצמו. ובשביל העיקרון הזה אתה מוכן ללכת ולעקור יישובים יהודים, התנחלויות? ברגע שאתה אומר שתי מדינות לשני עמים על בסיס גושי היישובים, כן, לא תהיה ברירה אלא להוריד יישובים. ודאי, זה קשור, כרוך בזה. עכשיו בינתיים... אין מפה שבה... אגב, כל ממשלה בישראל אמרה את זה. השרון קרא לזה ויתורים כואבים, ידענו על מה הוא מדבר, ואולמרט קרא לזה התכנסות, ידענו על מה הוא מדבר, ונתניהו אמר פעמיים, גם בנאום בר אילן, וגם ביום המאה לממשלתו, שזה החמישי ביולי 2009, אמר שתי מדינות לשני עמים, שזה לעקור יישובים. עכשיו, בינתיים המסע ומתן... שזה שובר לב אגב. המסע ומתן, נכון. המסע ומתן הזה לא קיים, ויש שם אנשים. ושלי יחימוביץ' שידידתך, אמרה השבוע, שוב, במקרה אצלנו, בוויינט, שצריך להמשיך לממן את ההתנחלויות האלה. כאילו כלום. כאילו המקום הזה הולך להישאר שם לעולם היד. כל המקומות האלה. תראה... זה מקובל עליך? אנשים האלה ראויים לאותו תקצוב? לאותו תקצוב כן, לתקצוב עודף לא. אין שום היגיון בזה שמדינת ישראל מסבסדת מאחזים שנמצאים מחוץ לכל מפה עתידית. אני לא מדבר על גושי היישובים. אם במעלה אדומים או באריאל נולד תינוק, אז צריך לבנות לו פעוטון. אבל אין שום היגיון בזה שאנחנו ממשיכים לסבסד תקצוב עודף ליישובים בכל מפה עתידית לא יהיו במדינת ישראל. החלוקה אינה הוגנת, ואני אומר שוב, בסופו של דבר, זה לא בגלל שאני נגד מתנחלים, אני אומר, הם ציונים ופטריוטים, כציונים ופטריוטים הם צריכים להיות חלק מהמשחק הישראלי. השאלה אם לא צריך להגביל אותם, נגיד רבותיי, היישוב הזה לא יגדל עוד. היישוב הזה שהוא מבודד, הוא לא קשור לגושים הגדולים, אנחנו לא ניתן לו יותר כסף. יש 100 משפחות, 200 משפחות, אוקיי, יגדלו פה עוד 50 ילדים בתקופה הקרובה, אבל לא יגדלו פה עוד 50 משפחות. תראה, אי אפשר להגיד לאנשים משפחות לא ללדת ילדים. ילדים, אמרתי בסדר, אל תביא עוד משפחות, אל תכנה עוד בתים. בהחלט לא צריך להגדיל את היישובים הנמצאים מרחוק, בוודאי שלא צריך לבנות יישובים חדשים מחוץ לגושי היישובים. זה לא נכון. עכשיו, תראה, זה כבר אפילו לא אמירת שמאל ימין, זה קונצנזוס שכולל את רוב הליכוד, ובכל פעם שבדקו את זה רוב מכריע של תושבי ישראל מאמין בזה, מפני שהישראלים לא רוצים לחיות במדינה דו-לאומית. לא רוצים לחיות, אבל זאת העובדה שמתגבשת לנגד עינינו. מפני שאנחנו לא יושבים לשולחן המסע ומתן, תראה, טענת אין פרטנר היא טענה מגוחכת. מה זה אין פרטנר? אפשר לשאול שמסתובבים ברשות הפלסטינית פרטנרים שיש להם צילום בבית, פוסטרים של בן גוריון ומגילת העצמאות. זה הפרטנר שיש, הוא משתף איתנו פעולה בנושא הביטחוני, תשאל כל קצין בצהל ביהודה ושומרון על שיתוף הפעולה הביטחוני עם הרשות הפלסטינית, תשמע איך הם מדברים עליהם, באיזה כבוד והערכה. אין לך פרטנר אחר וגם לא יהיה לך פרטנר אחר. אז אני שואל אותך שאלה האחרונה בסוגיה הזאת. האם במקרה הזה, הספציפי, אם בעוד שנה למשל, אתה יושב בממשלה, דחפת, עשיתם, נתניהו השתכנע, לצורך העניין, ואתם הולכים בקו הזה שלי על המסע ומתן, וזה לא מצליח, פשוט לא מצליח. האם אולי צריך לשקול התנתקות חד צדדית מיהודה ושומרון ופינוי עצמאי כדי שהמדינה הדו-לאומית, רק להשלים את השאלה, לא תקרה? תראה, בוודאי שלאור ניסיון ההתנתקות, צעדים חד צדדיים הם רעיון רע.
בגלל זה, למרות שאני נגד חלוקת ירושלים, אני חושב שההתנהגות של הממשלה בשבוע האחרון, קודם ב-E1 ואחרי זה ברמות שלמה, היא התנהגות בעייתית. אנחנו הלכנו לאום, הפצרנו מדינה-מדינה, אמרנו להם, תצביעו נגד הבקשה של הפלסטינים למדינה משקיפה, כי צעדים חד-צדדיים זה רעיון רע מאוד. ואז עשינו, אנחנו עושים צעדים חד-צדדיים שהם גם אצבע בעין של האמריקאים, זה רעיון רע מאוד תמיד לעשות את זה, לסכן את היחסים שלנו עם האמריקאים. אז מבחינה זאת, אני לא חושב שצעדים חד-צדדיים הם הדבר הנכון, צריך לשבת לשולחן המשא ומתן, הוא אגב לא ייכשל פעם אחת, הוא ייכשל עשרות פעמים, וצריך להמשיך, הציונות היא תנועה מעשית, שאומרת אם נכשלים מתחילים מההתחלה ועושים שוב ושוב, אין לנו שום ברירה אחרת, הם לא הולכים להיעלם. ועמיתך בימין, אתה יודע מה הם אומרים על זה, משווים את זה לאמירה של איינשטיין, שמהו השיגאון וכדומה. כן, אני חושב את אותו דבר הפוך. אני חושב את אותו דבר הפוך. שוב ושוב עושים ניסיון בתקווה שהפלסטינים ייעלמו, הם לא ייעלמו. אוקיי.